אם תחכי לי, אם תחכי לי. מה קורה אנשים? כאן דוקטור צ'אן, ואני רוצה להזמין אתכם ליום שני הקרוב, השישי לשמיני, למסיבה מטורפת בריץ', יחד עם די-ג'י מספר אחד, די-ג'י צביקה ברנד, והופעת סולו שלי. בהפתעה קטנה, אנחנו עבדנו על שיר מיוחד לליינים של הריץ' ושל הפאצ'ה, תוכלו לשמוע אותו כאן בסוף הסרטון. פיס. מהצרות לברוח, תרימו יד, תגידו פאצ'ה וריץ'.